הגעתי לברניס בעקבות כאבים איומים בעקב הימני שלי. לקחתי מדרסים, אמרו לי שזה דורבן, אמרו לי שאולי צריך ניתוח, אבל זה היה פשוט נורא שבסביבות חצי שנה מהחיים שלי הכל סובב אחרי כאבים. לא יכולתי לעבוד כי אני עובדת על הרגליים המון, נמנעתי מלעשות התאבלות, פשוט הכל כאב וצלעתי, וכשבאתי צולעת וכואבת ויצאתי לא צולעת, הצלחתי ללכת, יצאתי עם חיוך על הפנים, כי פתאום אני דורכת על הרגל שלי ולא כואב לי. ירד באופן משמעותי בצורה כזאת שאחרי 2 טיפולים שעשיתי אצלה, הייתי בטיול בבודפסט במשך 4 ימים, שהלכתי 20,000 צעדים ולא סבלתי, פשוט לא סבלתי. נהניתי מהטיול במקום לחשוב על הכאב שכואב לי כל הזמן. אני יכולה לעבוד שעות בעבודה כי אני עובדת בעמידה. אני יכולה לחיות טוב ולטייל וליהנות. ואני מאוד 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 ממליצה על הטיפול הזה, ומאוד ממליצה על זה. ותודה רבה.